אזרחיות ואזרחים, אחיות ואחים גיבורים, הגענו לשבועות גורליים בתולדות מדינת ישראל. ממשלת החושך וחורבן הבית רוצה להעביר בתוך שבועיים שלושה את החוק הדיקטטורי הראשון בהפיכה המשטרית. הם קוראים לזה בשם הזוועה צמצום עילת הסבירות, אבל האמת היא שמדובר בחוק מטורף ומסוכן שיביא לביטול ההגנה על המדינה מפני החלטות מושחתות של השלטון. אנחנו רק צריכים להקשיב לבחירי המשפטנים שבמאבק. מדובר בצעד ראשון לריסוק המדינה. מקדמי הדיקטטורה רוצים למנות את מי שהם רוצים, רוצים לפטר את מי שהם רוצים, והם רוצים לעשות כל מה שהם רוצים, ללא הגבלה. תבינו, הם יוכלו למנות ראש ארגון פשע כמפכ"ל של המשטרה. הם מאיימים באמצעות החוק הזה לפטר את היועמ"שית. הם יוכלו למנות שומרי סף בובות, בובות נאמנות, חסרות כישורים, אבל זה יהיה בשליטתם. הם רוצים כוח בלתי מוגבל, הם רוצים דיקטטורה מושחתת, כשביטול עילת הסבירות זה רק הצעד הראשון, חתיכת הסלמי, האהבה הראשונה שתביא לשאר חוקי הדיקטטורה בהמשך. סכנה! אכן בושה! באולפנים מספרים לציבור שזה קטן, שזה לא כזה נורא, זה לא נשאר הרבה מהרפורמה, ככה מספרים לנו באולפנים, אבל אנחנו יודעים את האמת. אלה הטיות ואלה מסכי עשן של מי שנפלו בספינים ובשקרים של מקדמי הדיקטטורה. שימו לב, נתניהו התראיין השבוע לעיתונות האמריקאית, שם הוא סיפר לעולם, בדרכו הנכלולית, שלא תהיה פסקת התגברות. מישהו נרגע? שעות אחר כך, בסך הכל שעות אחר כך, התחלנו כבר לשמוע מהשרים בממשלתו שפסקת ההתגברות לא הלכה לשום מקום. נתניהו ושותפיו באמצעות טקטיקה, תשימו לב, טקטיקה של של מסר כפול, של לומר דבר ואז את היפוכו, הם מנסים לשחק במוח של כולנו במטרה להרדים אותנו, כדי להטות את העיתונאים, כדי להטות את הכלכלנים ואת מנהיגי העולם. אבל ציבור מגיני הדמוקרטיה עצום, כלומר אתם לא פראיירים ולא קונים שקרים, לא קונים שקרים, כי אתם יודעים לזהות את האמת מבעד לשקרים. אתם יודעים שישראל נמצאת בסכנת דיקטטורה ממשית. זה עכשיו, זה רגע האמת. ואם לא נעצור את סלמי הסבירות עכשיו, יהיה קשה להחזיר את הגלגל לאחור אחר כך. הזמן להתנגד הוא עכשיו! הזמן לשטוף את הרחובות הוא עכשיו! אחר כך יהיה מאוחר מדי, זה עכשיו! ההתנגדות לדיקטטורה היא מחאה דמוקרטית, חוקית, נחושה ובלתי אלימה. ונדגיש, בלתי אלימה. לא משנה מה יגידו עלינו, אנחנו יודעים את האמת. זאת מחאה ערכית, פטריוטית, אשר מול סכנת דיקטטורה שתחריב את הבית, המחאה הזאת מצייתת
לחוק היסודי ביותר, לחוק הגבוה ביותר, והוא ההגנה על עצם קיומה של הדמוקרטיה, ההגנה על ערכי מגילת העצמאות ועל הבסיס של הקיום של המדינה. אנחנו קו האחרון של מדינת ישראל, קו ההגנה האחרון. ולכן, בשבוע הקרוב אנחנו נצא שוב ושוב ושוב לרחובות, ואנחנו נתחיל ביום שני בהפגנת ענק בשעה 5:30 בנתב"ג! נתב"ג! נתב"ג! הפגנה חסרת תקדים שמטרתה להעביר לממשלה מסר חד וברור: ההפיכה המשטרית לא תעבור, ישראל לא תהיה דיקטטורה, גנזו את החקיקה לאלתר. המחאה בנתב"ג תפעל בנחישות, אבל תוך פגיעה קטנה ככל הניתן בציבור הנוסעים לחו"ל שיוכלו להגיע ברכבת ללא הפרעה. צריך להזכיר, נתב"ג הוא השער הראשי של המדינה, נתב"ג הוא הלב של המדינה. המחאה היא בכל מקום, והיא תהיה גם שם כדי לוודא שישראל תישאר דמוקרט. שימו לב איך ממשלת חורבן הבית, איך הם מנסים לבדוק אותנו, איך הם מנסים אותנו. כעת, בנוסף לסלמי הסבירות, הם רוצים מחר להתחיל לדון בוועדת השרים לענייני חקיקה בחוק המעצרים המנהליים של בן גביר. זה החוק המופרע, אין מילה אחרת, זה החוק המופרע לחלוטין, חוק מופרע שייתן לעבריין מורשע, תומך טרור, את הכוח להעלים מפגינים או לעצור את חופש התנועה שלכם, את חופש התקשורת שלכם, את חופש העיסוק והפרנסה שלכם. ובאופן כללי זה חוק שייתן לבן גביר כוח בלתי מוגבל למרר למפגינים את החיים ולדכא את המחאה. אין שום רע שיהיה קטן לדבר הזה. ואנחנו נבהיר כאן ועכשיו, גם חוק המעצרים המנהליים של בן גביר הוא חתיכה בסלמי הדיקטטורה, ואנחנו לא ניתן! לא ולא! שכחו מזה! לא יקרה! אנחנו לא ניתן גם להכפיש את אחינו ואת אחיותינו, חיילי וחיילות המילואים שעוצרים כרגע את ההתנדבות שלהם בצבא, בצעד אמיץ ונעלה להגנת המדינה. משרתי מילואים יקרים, אתם גיבורים, אתם ממשיכים גם בצעד הזה שלכם להגן על המולדת. אנחנו יודעים את זה, וככה תראה אתכם ההיסטוריה. אתם גיבורים! מקדמי הדיקטטורה, הם יודעים שהדבר היחיד שיכול לעצור אותם זה אתם. אתם פה
ובכל הארץ, יחד עם החברים בחו"ל, המחאה ההיסטורית הזאת, הם יודעים שזה הדבר היחיד שיכול לעצור אותם. ולכן הם מנסים לדכא את המחאה ואת ההתנגדות האזרחית. הם מבצעים מעצרי שווא, חקירות הפחדה, מעצרי מנע, והשבוע... כן, ממש אבל, ממש. והשבוע נתניהו, בן גביר ולוין, מחריבי הבית, עוד העזו לנזוף ביועצת המשפטית לממשלה ובגורמי האכיפה שהם לא פועלים לדיכוי המחאה. בושה! אבל מה המסקנה מזה? המסקנה מזה שהם מפחדים מאיתנו, ולכן זה הזמן להגביר! להגביר! וכשאני אומרת להגביר, אני מתכוונת למסות! מסות של אזרחים בכל פעולה דמוקרטית בלתי אלימה! מסות אזרחים ברחובות! מסות אזרחים בפעולות יצירתיות! בחתימות! בשיתוקים! בשביתות! בהשבתות! מסות של אזרחים ברחובות! השבוע למעלה מ-100 קצינים וקצינות מודיעין במילואים. קצינים שכאשר הם משרתים הם אחראים על הצגת האיומים למדינה. אז השבוע הם כאזרחים, הם שיגרו לראש הממשלה, שר הביטחון והרמטכ"ל התראה מודיעינית אסטרטגית בעולה. וכך הם כתבו: מדינת ישראל על סף הפיכה משטרית שמסכנת את אופייה הדמוקרטי, ולהערכתנו צפויה לפגוע קשות בביטחון הלאומי, בצבא, בחברה ובכלכלה. ממשלת ישראל ממוטטת את מערכת האיזונים והבלמים שבלב הדמוקרטיה הישראלית, על מנת לקדם שחיתות ולצבור לעצמה כוח בלתי מוגבל. זה קטע מתוך הערכה מודיעינית אסטרטגית דחופה. זה נשמע מפחיד, אבל אני רוצה להזכיר שאנחנו כבר עצרנו פעם אחת את בליץ החקיקה הדיקטטורית כששטפנו את הרחובות בהמונים, ועכשיו הזמן לעצור את המזימה הדיקטטורית אחת ולתמיד. אנחנו צריכים לחתור להכרעה ולניצחון ברור של הדמוקרטיה והצלת המדינה. כל מי שיצא אפילו פעם אחת בחצי שנה האחרונה לרחובות, זה הזמן להתייצב, זה הזמן לגייס את כל החברים ובני המשפחה, כי בכלי התקשורת לא מסבירים כמה זה דחוף וכמה זה בהול. אבל אתם יודעים שהשבועיים שלושה הקרובים הם קריטיים לקיומנו, ואתם יודעים שמה שאנחנו שומעים אלה אזעקות, סירנות עולות ויורדות, ולכן כולם, אבל כולם, כולם חייבים לצאת לרחובות! קומו, תזמו, תצאו בכל מקום, בכל שעה, כמובן בשני בנתב"ג! אנחנו אזרחי ישראל לוקחים אחריות לפעול בכל אמצעי דמוקרטי וחוקי וב...